הפיכת הצגת המזרחי כעבריין, דרך המשפטיזציה, הפיכת המערכת המשפט לכלי פוליטי, דרך הדפוליטיזציה. כלומר, המהלך של ההגמוניה להחלשת המערכת הפוליטית כולה. הניסיון הזה להחליש את המערכת הפוליטית כולה, כדי לגרום לביזוי של המערכת הפוליטית וההחלשה שלה, ואז אתה מעביר את הכוח מהמערכת הפוליטית אל המערכת המשפטית. ועכשיו אנחנו מגיעים לשער הרביעי. השער הרביעי הוא השער שעוסק תחת הכותרת שלו, פוליטיקת הזהויות של ישראל השנייה, שהיא, אני מגדיר אותה במשפט, במילים החזקות של בגין, יהודים אחים לוחמים. כלומר, זו פוליטיקת זהויות ששונה לחלוטין מפוליטיקת הזהויות השמאלית המוכרת, כי זו פוליטיקת זהויות שמחזקת את הלאומיות. יהודים, אחים, לוחמים. פרק א', אנחנו לא פועלים על פי פוליטיקת הזהויות, פוליטיקת הזהויות מפעילה אותנו. תיאוריית ישראל השנייה הצליחה לחזות את אחד המהפכים הסוציו-פוליטיים הכי דרמטיים בתולדות מדינת ישראל. את שינוי המפה הפוליטית בישראל, את ירידת מרכזיותן של הקטגוריות ימין-שמאל מדיני, ואת המעבר של קבוצה בעלת מאפיינים נסיכיים לקודיים, סוגריים, כמו מפלגת גדעון סער, ושל קבוצה מתוך אליטת הציונות הדתית, סוגריים, כמו מפלגת נפתלי בנט, לברית עם ישראל הראשונה. נגיד עוד פעם, זו ממש הייתה תחזית ישראל, תחזית תיאוריית ישראל השנייה, לאורך מספר שנים, האמירה הזאת שיהיה מעבר של שתי קבוצות מהמחנה הלאומי, שכבר הקטגוריות כבר לא היו ימין מול שמאל, אלא היו קטגוריות אחרות, שיהיו שתי קבוצות שיעברו מחנה, קבוצה אחת מתוך של האליטה הציונית דתית, בסוף בנט הגשים את זה, וקבוצה אחת של מעין נסיכי ליכוד, וזה מפלגת גדעון סער הגשימה, שני אלה הגשימו ממש את תחזית תחזית תיאוריית ישראל השנייה. המהפך הדרמטי הזה בא לידי ביטוי עם המהלך של לקח את התחזית למקום שלא מאפשר להכחיש אותה. ייסוד ברית ישראל הראשונה והקמת ממשלת בנט, סער, לפיד, מרץ עבודה ב-2021. נדמה לי כי היוו השפה של פוליטיקת הזהויות לשיח הישראלי והצפת מושגי ישראל הראשונה וישראל השנייה התבררו ככלי חשוב כדי להבין את המפץ הגדול של הקמת ממשלת ישראל הראשונה ביוני 2021, ממשלת בנט לפיד. את הסימנים המקדימים למפץ ואת תהליכי עיצוב המפה הפוליטית בישראל סביב בחירות 2019 ו-2020. פוליטיקת הזהויות של ישראל הראשונה וישראל השנייה לא מסבירה הכל, בשום אופן לא, אבל בלעדיה לא נבין כלום. בלעדי פוליטיקת הזהויות ומושגי ישראל הראשונה והשנייה לא נבין את האירועים שהתרימו את האירוע הדרמטי של שינוי המבנה הפוליטי הישראלי. בלעדי פוליטיקת הזהויות ובלעדי המושגים ישראל הראשונה וישראל השנייה לא נבין את מה שתיאוריית ישראל השנייה חזתה. שינוי המפה הפוליטית בישראל והקמת ממשלת השינוי של בנט לפיד סער מרץ עבודה על בסיס המכנה המשותף הסוציולוגי ועל בסיס הסנטימנט האנטי-מזרחי. בלעדי פוליטיקת הזהויות ומושגי ישראל הראשונה והשנייה לא נבין למה היה כל כך קשה למצוא בקלפיות בישראל, למה היה כל כך קשה למצוא קלפיות בישראל השנייה שבהן ביבי הפסיד? לא נבין למה היה אפילו יותר קשה למצוא קלפיות בישראל הראשונה שבהן ביבי ניצח. כלומר, כדאי לשים לב. בכל מקום שנמצא נתון שקצת מערער את חד משמעיות מגמות ההצבעה הללו, ישראל השנייה, הלב שלה, מצביעה בעד ביבי, ישראל הראשונה מצביעה נגד ביבי, נגלה אחת משתיים. או שמדובר למשל במגורים בהרחבה בישראל הראשונה, ולכן יש שם גם הצבעה רחבה לנתניהו, או שמדובר למשל בעלייה המבורכת מברית המועצות לשעבר שמתגוררת בערי הפיתוח של ישראל השנייה, ולכן יש שם הצבעה פחות רחבה לגוש נתניהו. בלעדי פוליטיקת הזהויות, ובלי לדבר על ישראל הראשונה וישראל השנייה, לא נדע לענות איך ייתכן שאין מקומות שבהם נתניהו ניצח בישראל הראשונה המובהקת. על פי תודעתה העצמית של ישראל הראשונה, אמורים היו להיות במקומות שבהם אנשים חשבו באופן עצמוני ונתנו את מרב התמיכה לנתניהו, לפחות מעט מקומות, לפחות מקום אחד. יכול להיות שאין?
בלעדי פוליטיקת הזהויות ומושגי ישראל הראשונה והשנייה לא נבין את הרקע לשבירת הברית המלהיבה, ברית בין הבתרים שקראת מנחם בגין, בין יוצאי המחתרות ליוצאי המעברות. נזכיר, הברית בין אוהדי בתר ירושלים לבין תלמידי בתר של ז'בוטינסקי, ברית בין הבתרים, והברית עם ארץ ישראל השלמה כמובן. אבל לא נבין את הרקע לשבירת הברית הזו על ידי נסיכי הליכוד. הרקע לשבירת הברית בין יוצאי המחתרות ליוצאי המעברות. כן, לפעמים מי שמתנהג כבן המלך הוא לא הנסיך, אלא דווקא העני. לא נבין למה עזבו את הברית עם ישראל השנייה ואת הליכוד, נסיכים כמו ציפי לבני, רוני מילו, לימור לבנת, רובי ריבלין, דן מרידור ואהוד אולמרט. וכמה סמלית היא העובדה כי בבירור הסוציולוגי הגדול של פוליטיקת הזהויות שדחפה רבים מהישראלים לביתם האמיתי, בעוד שנסיכי הליכוד נטשו ועברו אל עבר ישראל הראשונה, הנסיכה המרוקאית אורלי לוי, ביתו של דוד לוי, חזרה בפברואר 2021 הביתה, אל חיק הליכוד, וכמובן הפכה מיד אז מדמות שהתקשורת ההגמונית אוהבת ומטפחת ליד לרדיפה אכזרית. בלעדי פוליטיקת הזהויות של ישראל הראשונה וישראל השנייה, לא נבין גם איך בכלל קרה שאנשי ימין כמו יועז הנדל, צבי האוזר ובוגי אלון מצאו עצמם ב-2020 במפלגת המרכז שמאל כחול לבן. התשובה פשוטה, כי סוציולוגית וזהותית נפשם עם ישראל הראשונה. בלעדי פוליטיקת הזהויות של ישראל הראשונה וישראל השנייה, לא נבין גם מדוע היה לי כל כך קל להציב כנקודת הפרחה לכל התיאוריה, ערב בחירות 2020 למשל, את התחזית שכשאמיר פרץ ואורלי לוי בראשות מפלגת העבודה, אז מצביעי הקלאסיים של מפלגת העבודה ינטשו אותה וימצאו את זהותם אצל בני גנץ ואצל יאיר לפיד במפלגת כחול לבן. מדובר בדפוס הצבעה של ישראל הראשונה. כשנבחר יושב ראש מזרחי במחנה המרכז שמאל, האלקטורט של המצביעים מישראל הראשונה נוטש ובורח לו. להלן הדוגמאות ההיסטוריות. איציק מורדכי ב-1999 עמד בראש גוש ישראל הראשונה, ברחו לו לאהוד ברק. אמיר פרץ ב-2006 ברחו לקדימה. שאול מופז ב-2012 מצביעי ישראל הראשונה ברחו לציפי לבני. אבי גבאי ב-2019 מצביעי ישראל הראשונה ברחו לכחול לבן. אמיר פרץ ב-2020 מצביעי ישראל הראשונה ברחו לבני גנץ ואפילו לרשימה הערבית המשותפת. רגע, נראה פה בהערת שוליים. יש פה הערה אחת לגבי, דיברנו על איציק מורדכי שב-99 סומן כמי שאמור להוביל את מחנה ישראל הראשונה, אבל סיים עם 6 מנדטים. אלוף שלושת הפיקודים, גאוות העדה הקורדית איציק מורדכי, שעמד בראש מפלגת המרכז ב-1999, שנראתה כהבטחה להגיע עד ראשות הממשלה, וסיים עם 6 מנדטים. התוצאה מחזקת את ההנחה שישראל הראשונה לא באמת מסוגלת להצביע בהמוניה עבור מעמד מזרחי. ופעם יהיה צורך לפתוח את סיפור קו 300 ב-1984. במסגרתו, אשכרה אנשי שבק ניסו להפיל את איציק מורדכי. חלק מהדיון יהיה גם איך הסיפור הזה הושתק ולא הפך לאירוע מכונן. ובאשר למפלגת העבודה, כשאני מדבר על הדמויות במפלגת העבודה, במידה מסוימת גם הפח הנפש שבו סיים את הקריירה הפוליטית שלו, פרופסור שלמה בן עמי, שייך לרצף הזה של שלושת המזרחיים התמימים שחשבו שיצליחו באמת להנהיג את ישראל הראשונה דרך מפלגת העבודה. אמיר פרץ, אבי גבאי, פואד בן אליעזר, שאפילו לא הגיע לבחירות כי הוחלף בתקווה הלבנה עמרם מצנע. אוקיי, אז אמרנו את זה ונמשיך הלאה. והנה עוד דוגמה מרתקת וכואבת שממחישה את התופעה שכאשר מועמד מזרחי נבחר להוביל את אלקטורט ישראל הראשונה, המצביעים פשוט בורחים ממנו. גיבור ישראל אביגדור קהלני היה ב-1992 מועמד מפלגת העבודה לראשות עיריית תל אביב. אבל האלקטורט השמאלי העדיף על המועמד המזרחי ממפלגת העבודה השמאלית את מועמד הימין הלא מזרחי. והכתיר את רוני מילו, איש הליכוד, לראש עיריית תל אביב. זה לא יאמן. אבל מקרה דומה של דחיית מועמד שמאל מזרחי והעדפת מועמד ימין שאיננו מזרחי על ידי השמאל, ראינו בתל אביב לפני כמעט 100 שנים. ב-1936 מונה לראשות עיריית תל אביב יהודי מזרחי בשם משה שלוש. מספר 2 ברשימת הפועלים השמאלית של ראש העיר המיתולוגי מאיר דיזנגוף שנפטר. שלוש החזיק בתפקידו במשך פחות מ-14 ימים עד שנדחק מהעמדה העירונית הבחירה
בין היתר באמצעות קמפיין הכפשה שעסק בבעייתיות שבראשות עיריית תל אביב יעמוד אדם בשם מוסה. הוא הוחלף במועמד סיעות הימין, אדם שלא קוראים לו מוסה, ישראל רוקח, שכיהן בתפקיד 14 שנה. ועדיין, עלינו לנסות להסביר את התופעה המסקרנת באמת של מנהיגים מזרחיים אשר באמת נבחרו לראשות מפלגת העבודה פעם אחר פעם. אמנם האלקטורט ברח והמצביעים נטשו, אבל עדיין נשאלת השאלה, איך זה קורה? איך ייתכן שבמפלגת העבודה נבחרו יושבי ראש מזרחיים? אני מוצא מספר סיבות אפשריות מצטברות. אפשר שיש קבוצה נפלאה במפלגת העבודה שבאמת מאמינה בערך השוויון והיא בחרה אותם. אפשר שהפוליטיקאים המזרחיים בעבודה, פואד בן אליעזר, אמיר פרץ, אבי גבאי, הצטיינו בפוליטיקת שטח והצליחו לפקוד מספיק מצביעים. אפשר גם שקבוצות מזרחיות התפקדו לעבודה וכך הצליחו לבחור מועמדים מזרחיים בבחירות הפנימיות במפלגה. ואפשר שבמפלגת העבודה רווחה הנחה שגויה שאם הם רק יבחרו מועמד מזרחי, יצליחו סוף סוף להביא את קולות הליכודניקים הלאומיים. להוותם, הם גילו שהציבור המזרחי נשאר דבק בערכיו הלאומיים ולא מצביע הצבעה עדתית. כך או כך, בסוף האלקטורט של העבודה ברח. ראינו מה הייתה אחריתם של כל אלה שחשבו שיניגו את ישראל הראשונה. מי שאול מופז, שכל חייו היה סמל לקליעת השד העדתי בתוך עצמו, ועד אמיר פרץ, שבאקט דרמטי הוריד את שפה מנהיג הפועלים המלהיב שלו, כדי להציר אהבה ומחויבות לישראל הראשונה. בסוף קרה להם, בניסיון לוותר על ישראל השנייה, ולהתקבל בישראל הראשונה, מה שקרה לאותו אחד שעליו מספרת לנו הגמרא. משל לאדם שיש לו שתי נשים, אחת צעירה ואחת זקנה. הצעירה תולשת לו את השערות הלבנות כדי שיראה צעיר, והזקנה תולשת לו את השערות השחורות כדי שיראה זקן, נשאר כרח מכאן ומכאן. תחשבו על הטרגדיה המזרחית שמגלמת דמותו של מופז. היועץ האמריקאי יהודי המפורסם ארתור פינקלשטיין הציג עבור מופז וצוותו תוצאות מחקר שבדק את דפוסי ההצבעה הדתיים עבור מפלגת קדימה. זו הייתה המפלגה. הממצאים המובהקים, רק 4% מאלה שהגדירו עצמם אשכנזים אמרו כי יצביעו עבור הרמטכ"ל שאול מופז יוצא איראן. מופז הוא אחד הסיפורים הכי סמליים ומבאסים בהיסטוריה של ניסיונות ההשתלבות של הציבור המזרחי בישראל. לא היה בחיים הציבוריים בישראל עוד מזרחי שעשה הכל נכון כמו מופז. מנעוריו הוא גדל בבית הספר החקלאי בנהלל של משה דיין. התנדב לצנחנים, הגיע לתפקיד מח"ט החטיבה היוקרתית. לא נתפס מעולם כשהוא שר שבחי ירושלים, כמו האלוף איציק מורדכי. הוא היה רמטכ"ל. כשהיינו בצנחנים, התרגשתי מהמיתוס שרחש סביב מופז. כמו הרבה מזרחים, יציאתו לקורס קצינים נדחתה שוב ושוב, כיוון שלא עבר מבדק צונה. לא מתאים. אמרו למי שלימים יהפוך לרמטכ"ל. בפעילות מבצעית הוא המציא את מערב הכוכב, וכך גילו את כישרונו, ולכן זכה לקורס קצינים. הוא עשה הכל נכון. אבל כשהפך למנהיג מפלגת ישראל הראשונה קדימה, כל המצביעים ברחו לו, וקדימה בראשותו ירדה מ-28 מנדטים בבחירות 2009 לשני מנדטים בלבד בבחירות 2013. כמה משפיל, כמה עצוב. כמה עצוב לא פחות ומטלטל עוד יותר הסיפור שסיפר לי עוד מזרחי שהיה יושב ראש מפלגת העבודה לזמן קצר ולא שרד, פואד בן אליעזר. סיפורו הישראלי המשתלב להפליא של תת אלוף, חבר הכנסת והשר פואד בן אליעזר התנפץ לרסיסים כשהעמיד עצמו כמועמד לנשיאות המדינה ב-2014. או אז, דווקא אז, כשניסה באמת לקחת יתד ולנפץ את תקרת הזכוכית, החלה נגדו חקירה משטרתית מקיפה, כרגיל. אינני טוען שמישהו נתן הוראה מפורשת חלילה, וגם אינני טוען שלא מצאו כלום. הדגש הוא נגד מי מתחילה חקירה, ובאלה עוצמות היא מתנהלת. כולנו מבינים שאילו ההגמוניה הייתה מסמנת את שמעון פרס כיעד לריסוק בחייו, הוא לא היה הופך לנשיא, אלא למשל שסיפור כאילו, כן, הטרדה מינית שנקשר בו לא היה נחשף אחרי מותו, אלא לפני בחירתו, ולפני שהחליף את משה קצב. אבל אי אפשר לי בלי הסיפור שסיפר לי פעם פואד, שרבים שוכחים שהתחיל את הקריירה הפוליטית שלו ב-1981 בתנועת המחאה המזרחית תמי,
עם אהרון אבוחצירא. פואד היה מזרחי מודע. שאלתי אותו את השאלה שההגמוניה לימדה אותנו לשאול. איך ייתכן שאיש חזק כמוהו הגיע לטמי? מה לו ולרגשות המזרחיים הללו? אז פואד הסביר. אני מצטט בערך את הסיפור שלו. שאלתי איך איש חזק כמוך הגיע לטמי, והוא ענה. דווקא כי הייתי איש חזק. אני יליד עיראק, נולדתי כפואד. בקיבוץ מרחביה אומצתי וקיבלתי את השם בנימין, כי הייתי צעיר הבנים. צמחתי וגדלתי בדרך מאוד משונה. בגיל 12 כבר נעשיתי גבר. לכן, מאז אני לא מפחד מכלום. בפרדסיה ראיתי את אבא שלי נענק תחת עול הקיום. לאחר שהיה בן למשפחה חזקה בעיראק. אני הוא הדור של הדידיתי. אבא שלי דור המעברות שהיה בפרדסיה. אחר כך עברנו לגבעתיים. אבא שלי עבד בבית חרושת אסיס כפועל. בגיל 16 עזבתי את הקיבוץ. והחלטתי להצטרף להוריי בגבעתיים כדי לעבוד ביום ולהביא כסף וללמוד בלילה. כשבאתי בגיל 16 מהקיבוץ, הגעתי הביתה וראיתי שאימא שלי שומרת שלא אכנס לחדר של אבא שלי. היא לא נתנה לי להיכנס. נכנסתי בכל זאת. ראיתי את אבא שלי בוכה. ואז שאלתי אותו מה קרה. והתברר שמנהל העבודה בבית החרושת אסיס הכניס לו, לאבא שלי, בעיטה בחזה כיוון שהחליק לו ארגז. יצאתי החוצה ומצאתי יתד מזווית של אוהל. עטפתי את היתד בעיתון והלכתי לבית החרושת. שאלתי, מי זה המנהל? אמר לי אני. אמרתי, אני הבן של זה שנתת לו ביתה. למה הרבצת לו, לאבא שלי? ואז הוא אמר, הוא טפיל וצריך לפטר אותו. אז לקחתי את היתד ופתחתי לו את הראש. לשנות אווירה נשמע שיר מחאה של אתניקס. בהם ושחורה, עם השורות. לפני שנה הכרתי בשנקין בחורה, סיבות רבות היו לה כדי שלא יהיה שאלה. שמתי ג'ל בפוני והגיל על הגבה, חשבתי שמצאתי בכל זאת אהבה, אבל היא ראתה בי גבר בינוני, שבאופיו לא צפוני מן אל פצ'ינו מקומי. מהר מאוד הבנתי שדרכי היא הנכונה, החזרתי הגורמטים וחזרתי לשכונה. יאללה, מה? טוב, חזרנו עם השורות האלה של אתניקס. ניסיתי לעשות בשבילה הכל, זרקתי את הגורמט, לבשתי הסגול. עזבי אותה, חזרתי לשכונה, שימי לב לקצב, איזו מנגינה, יאללה. טוב, אנחנו נמשיך ואנחנו ממשיכים בהקראת פרקי הספר ישראל השנייה. אנחנו בחלק הדיכוי אמר, בחלק של פוליטיקת הזהויות של ישראל השנייה. ודיברנו בהקשר הזה של פוליטיקת הזהויות ובהקשר הזה של התחזית תיאוריית ישראל השנייה שהתגשמה, אז אנחנו נדבר קצת על הביקורות על תיאוריית ישראל השנייה, שבמרכזם עומד קארל פארטי פופר, נקרא לו כאן לצורך העניין. אחת הביקורות המרכזיות והמטופשות נגד תיאוריית ישראל השנייה נאחזת במשנתו של פילוסוף המדע קארל פארטי פופר, אבי תורת ההפרחה. המבקרים נאחזו בו כדי לטעון שאין בישראל תופעה של דיכוי ישראל השנייה ואין תופעה של תמיכה של ישראל השנייה בנתניהו, כיוון שלא הוצבה לתיאוריית ישראל השנייה נקודת הפרחה. חשוב להדגיש, קארל פארטי פופר הנעל הוא חביב המדכאים מתנגדי תיאוריית ישראל השנייה. לא רק בגלל הסיוע שלו להכחשת הדיכוי, אלא בעיקר בגלל פרדוקס הסובלנות שלו. זה מעניין, פרדוקס הסובלנות שלו. הוא שואל שאלה חכמה, אבל מסוכנת. שאלה היא כזו, האם חברה יכולה להיות סובלנית כלפי חוסר סובלנות? שאלה פילוסופית טובה. המסר ברור, להיות סובלנים וטולרנטיים בדמוקרטיה כלפי קבוצות עם אידיאולוגיות של חוסר סובלנות, זה פרדוקס שבסופו של דבר יוביל לחוסר סובלנות. ולכן אסור להיות סובלניים כלפיהן. המדכאים מתים על פרדוקס הסובלנות, כי הוא מעניק להם צידוק לחוסר הסובלנות שלהם. ולתפיסת הגבלת הדמוקרטיה שלהם. כך הם יכולים, בשם ערכים של סובלנות, להיות חסרי סובלנות כלפי ישראל השנייה וכלפי השיטה הדמוקרטית. והכל כאילו בשם ערכי הסובלנות. במקרה שלהם, לא מדובר בפרדוקס הסובלנות, אלא בפרדוקס חוסר הסובלנות של הסובלנים בתודעתם העצמית. זה פרדוקס. בתודעתם העצמית הם סובלנים, אבל הם הכי פחות סובלנים במציאות. קשה להסביר עד כמה מגוחך את טענת המבקרים הנאחזים בטענת קארל פופר על היעדר נקודת הפרחה מול תיאוריית ישראל השנייה, כיוון שלא נקודה קטנה בתיאוריה התגשמה,
אלא תחזית המרכזית שלה התגשמה במפץ הפוליטי של שבירת הקטגוריות ימין שמאל והקמת ממשלת בנט צער לפיד מרץ עבודה ביוני 2021. המעבר של קבוצת מעין נסיכי ליכוד וקבוצה מהאליטה הציונית דתית לברית רשמית עם ישראל הראשונה בהקמת ממשלה זו שינתה את כל המבנה הפוליטי בישראל מימין שמאל לישראל השנייה וידידיה מול ישראל הראשונה וידידיה. במקום ימין מול שמאל, ישראל השנייה וידידיה, מול ישראל הראשונה וידידיה. זו בדיוק הגשמה של תחזית תיאוריית ישראל השנייה. התחזית הכי מרכזית של התיאוריה התגשמה מעבר לכל הציפיות. איזה עוד נקודת הפרחה אתם מחפשים? יתרה מזאת, למרות שתיאוריה היסטורית, חברתית, פוליטית, כלל לא נבחנת בקטגוריות כאלה. בכל זאת, כמה פעמים העמדתי נקודות וקריטריונים להפרחה לתיאוריית ישראל השנייה לחובבי המתמטיקה המשועממים, נטולי ההשראה, חובבי הורס המסיבות קארל פרטי פופר, שלא הגיעו לקרסולי מבוקריו מעצבי ההיסטוריה האנושית, אפלטון ומרקס ופרויד, ולא הבין את תפקידו של הפילוסוף וחשיבותו של הכוח המשער. אז בניגוד לטענות ולמרות הטיפוש שבחיפוש הוכחות מתמטיות לתיאוריה חברתית, כפי שהסברתי לאל, בנספח יתרון החקירה הפילוסופית על פני החקירה המתמטית, דווקא העמדתי נקודות הפרחה אמפיריות לתיאוריית ישראל השנייה במקומות הכי פשוטים לבדיקה, כגון שלוש נקודות הפרחה שהצגתי ערב בחירות 2020. אמרנו ככה, התיאוריה תוכח כלא נכונה אם אמיר פרץ בראשות מפלגת העבודה הצליח להגיע לעשרה מנדטים, זה מה שהצגתי, לא יותר. אם יהיה מקום אחד בישראל הראשונה המובהקת, שבו נתניהו ינצח. אם יהיה מקום אחד בישראל השנייה המובהקת, שבו ביבי יפסיד. שום דבר מאלה לא קרה. תיאוריה לא הופרכה. נקודת הפרחה נוספת עלתה בהתערבות ידידותית עם עמיתי, כתב המשפט של חדשות 13, אביעד גליקמן. הייתה לנו מחלוקת של שנים באשר לפרשת דרי השנייה מאז פריצתה בשנת 2016. גליקמן טען שלא יהיה כתב אישום. ואני טענתי שהמערכת תמשיך ותחפש ותחפש, כי פשוט היא לא מסוגלת אחרת. ואין סיכוי שלא יהיה כתב אישום נגד דרי. התחייבתי, כולל בשידור חי אצלנו בערוץ, שאם הפרשה תסתיים בלא כתב אישום נגד דרי, אצטרך לבחון את התיאוריה שלי מחדש. מובן שהמערכת חיפשה וחיפשה את דרי כפי שחזיתי, על פי האינסטינקט המחויב של ההגמוניה, ולא הייתה מסוגלת להרפות מדרי, והוא גמר עם כתב אישום מגוחך, ואף עם הרשעה בעסקת טיעון בסעיפים מינוריים, שכלל היו קשורים לחקירה הראשונית, ועם סנקציה של התפטרות מהכנסת ושל הגבלת השותפות שלו בחיים הדמוקרטיים עד כדי מניעה של הזכות של בוחריו שהוא ייצג אותם בממשלה ובקבינט. ואי אפשר לסיים נקודה זו בלי להעיר על עוד אלמנט בולט של חוסר מודעות של ההגמוניה. כוונתי לעצם תביעתה שתוצג נקודת הפרחה לתיאוריית ישראל השנייה. מתברר כי מבחינתה היא במעמד לאשר או להכחיש את הדיכוי שהיא אחראית לו. אז יש להדגיש את הדבר הכי חשוב. מטרת תיאוריית ישראל השנייה איננה לקבל אישורים מההגמוניה, אלא להפך, לגרום לעם שתחת הדיכוי של ההגמוניה, להפסיק לבקש מההגמוניה אישורים. כותרת ביניים, במקרה הישראלי של פוליטיקת הזהויות, החלשת ההגמוניה מחזקת את הלאומיות, ולא להפך, זו הערה חשובה שלי. למרות הביקורת הקשה על השימוש שלי בפוליטיקת הזהויות, נדמה כי כדי להבין את החברה הישראלית ואת המערכת הפוליטית הישראלית ואת תיאוריית ישראל השנייה, אין ברירה אלא לשים על השולחן הישראלי את המושג פוליטיקת הזהויות. רבים טוענים כי הפוליטיקה של הזהות פוגעת באחידות החברתית הלאומית. זה אולי נכון למקומות אחרים בעולם ולתפיסות אחרות, אבל לא נכון לישראל ולתפיסת ישראל הראשונה והשנייה. לעתים נדמה כי אין ביניהם אלא שיתוף השם הקליט בלבד. הדגשתי לאל וארחיב להלן בחלק השני של הספר, בחלק הבשורה המתוקה, את מרכזיות היסוד הלאומי בתפיסת ישראל השנייה. בהמשך לך חשוב להדגיש שוב ושוב, שאין להשוות בין המקרה הישראלי של פוליטיקת הזהויות ובין מקרים אחרים בעולם המערבי. במקרה הישראלי של פוליטיקת הזהויות, החלשת ההגמוניה דווקא מחזקת את היסוד הלאומי. אומר עוד פעם, במקרה הישראלי של פוליטיקת הזהויות, החלשת ההגמוניה דווקא מחזקת את היסוד הלאומי. לכן מובן התיעוב של גורמים הנחשבים בארץ, סוגריים, מסיבות לא מובנות, לשמאל,
מפוליטיקת הזהויות המזרחית שאני מציע בישראל. כי בגרסתה הישראלית, פוליטיקת הזהויות מסכנת אותם ואת ההגמוניה שלהם. לכן בשמאל מתנגדים לפוליטיקת הזהויות שלי. הרי מהלך תשטוש הזהויות שאני מציע לא מסתכם בעדתי, אלא גולש ללאומי. כותרתו היא הלאומית. החשש של ההגמוניה בישראל מפוליטיקת הזהויות דומה לחשש של הפילוסוף פרנסיס פוקויאמה בארצות הברית. גם הוא מבין כי פוליטיקת הזהויות מסכנת את ההגמוניה המוחלטת של הדמוקרטיה הליברלית הרדיקלית. תנא דמסייע לגישה הרואה במאבק לשוויון של ישראל השנייה דווקא גורם מחזק של היסוד הלאומי והלאומיות, ולא חלילה להפך, מצאתי לא פחות מאשר אצל בן גוריון. בן גוריון משכתב את ההבחנה המפורסמת במניפסט הקומוניסטי של מרקס, ואנגלס, על פיה את ההיסטוריה האנושית מחוללת מלחמת המעמדות. זה הבסיס של התפיסה, של הפתיחה של המניפסט הקומוניסטי. לא, את ההיסטוריה האנושית מחוללת מלחמת המעמדות. היא זאת שגורמת לכל ההיסטוריה האנושית להתרחש. בן גוריון מוסיף להבחנה מילה אחת, הלאומים. מילה אחת, הלאומים. שמדגישה את היסוד הלאומי ככוח המניע את ההיסטוריה. וכך מוסיף בן גוריון על פתיחת המניפסט הקומוניסטי, ומשכתב אותו. את דברי ימי האנושות מהווה מלחמת המעמדות, כך נכתב במניפסט הקומוניסטי. בן גוריון מוסיף מילה אחת וקובע, את דברי ימי האנושות מהווה מלחמת הלאומים והמעמדות. ועוד הכרזה מדהימה בהקשר זה יש לבן גוריון. ציטוט, הדרך להגשמת אחדות האומה היא דרך מלחמת המעמדות. סוף ציטוט. הדרך להגשמת אחדות האומה היא דרך מלחמת המעמדות. היינו, גם על פי בן גוריון, מאבק השוויון איננו חלילה פגיעה באחדות האומה, אלא הוא הדרך אליה, הוא הדרך לאחדות האומה, והוא התנאי לה. פרופסור אניטה שפירה, שמביאה את הדברים בספרה המצוין בן גוריון דמותו של מנהיג, מאבחנת את תפיסתו של בן גוריון ככזו שעל פיה, ייחודו של מעמד הפועלים הוא בכך שהאינטרס שלו והאינטרס הציוני עולים בקנה אחד. במקרה של ניתוח ישראל השנייה, חשיבות האינטרס הציוני מרחיקת לכת אפילו יותר. כשבוחנים את ישראל השנייה באמצעות דפוסי הצבעתה והתנהגותה הפוליטית, מתברר כי מבחינת עולם הערכים שלה, האינטרס המעמדי שלה איננו שווה לאינטרס הציוני, אלא שהוא משני לאינטרס הציוני. האינטרס המעמדי משני לאינטרס הלאומי. בהזדמנות זו, ולאור תביעת הקהל ועורך הספר, אתייחס גם לביקורת על השימוש שלי בהגות מרקסיסטית וכדומה. עודה ולא אבוש כי אני בוודאי מושפע מאנטוניו מכלוף גרמשי חביבי. אני כמובן נהנה להשתעשע לפעמים בשפה גרמשיאנית ומרקסיסטית. כך למשל אחרי הפגנה גדולה בכיכר הבימה בתל אביב בנובמבר 2021. הפגנה שהפכה למסמך חברתי חשוב, היות שברור היה כי ישראל השנייה היא שמנהיגה אותה. זהו מהלך בשורה חברתית ומעמדית נהדרת, ולכן היה ממש מתבקש להשתמש בדימויים של בורגנות ופרוליטריון ולנסח את רעידת האדמה בימין הישראלי כך. הבורגנים, כלומר נסיכי הליכוד וצמרת מועצת ישע, קרסו ערכית ומוסרית ולא יכולים להניג את המאבק הלאומי, ולכן הפרוליטריון של ישראל השנייה לקח על עצמו את הנהגת המאבק על הרוח הלאומית וממילא גם את הנהגת מאבק השוויון. אבל כאמור, ודאי שאינני מרקסיסט, מגוחך לעסוק בזה בכלל, אבל רק לצורך השעשוע האינטלקטואלי, וכיוון שאין ברירה, אלא להשיב לביקורת החריפה, אכתוב בקצרה. מעבר לעובדה שאני פייסן, שמתנגד למהפכה, וחולם על ממשלת אחדות רחבה רחבה, הרי אני הופך את עיקר האמונה של קארל מרקס, ומבהיר שוב ושוב, כי הדגל הגדול של ישראל השנייה הוא העדפת האינטרס הלאומי היהודי על פני האינטרס הדתי מעמדי. מרקס רואה בלאומיות מחסום שמכזב את תודעת ההמון כלפי הסיפור המעמדי. תפיסתי היא בדיוק הדבר שממנו מרקס מסתייג. אני רואה בלאומיות את הדבר הכי חשוב לישראל השנייה. כנה לגבי הדת. מרקס טוען כי הדת היא אופיום להמונים. אבל אני בכלל חושב שהדת והמסורתיות זה ההון של ההמונים. על פי מרקס, הדת היא עוד כלי להסחת דת ההמון מהבעיה המעמדית, ואני מציב את הדת בתיאוריית ישראל השנייה כמרכיב מרכזי וחיוני בהון של השכבות העממיות, ובכלל טוען בהון של השכבות העממיות.
ובכלל טוען שהמסורתיות לא רק שאיננה מחסום בפני המהפכה, אלא שהיא, היא המהפכה. היא בשורתם המהפכנית המתוקה של ההמונים במאבק המעמדי. בהמשך ישיר לכך, מרקס רואה את מוסד המשפחה ככזה שמאפשר את הדיכוי, ואילו אני מחזק את מוסד המשפחה, בוודאי לא מחליש אותו, ורואה במוסד המשפחה הון שהחלשתו תפגע אפילו ברעיון השוויון לנשים, שכן המשפחתיות היא המרחב המרכזי שבו נשים הן במעמד מכובד ושוויוני בהקשר הדתי, ואף שותפות לחוויה הדתית ולא מודרות. במרחב המשפחתי אני מתכוון. מול התפיסה המסורתית של ישראל השנייה, שהדת והלאומיות הן הבסיס שלה, מרקס כאמור רואה בלאומיות ובדת מחסום בפני המהפכה, מכשול בפני העמדת המעמד כמוקד הזהות. הרי זה הרקע לפרדוקס שבמסגרתו יהודים הפכו לסוציאליסטים, כי ראו בביטול הלאומיות את המפתח להכירת האנטישמיות ולהשתלבות. לא בכדי בן גוריון הבין היטב את הסתירה מיני ובי בין לאומיות וציונות לבין סוציאליזם וקומוניזם. והוא הבהיר את המעבר הדרמטי ממעמד לעם. היינו, מוקד הזהות של בן גוריון עצמו איננו המעמד הפועלי, אלא העם היהודי. גם הסוציאליזם שלו איננו מרקסיסטי בעיקר, אלא כזה שמבוסס על נביאי ישראל התנכיים. לא בכדי אמר עליו ז'בוטינסקי כשרצה לשבח אותו: אילו סוציאליסט אני, הורג הייתי את בן גוריון. נוסף על כך, מרקס מדגיש את הדיכוי באמצעות השליטה בהון הכלכלי ובאמצעי הייצור, בעוד שבעקבות מפגש הפסגה שעשינו כאן בין תפיסות גרמשי ובורדיה, אני מדגיש את הדיכוי המתבצע באמצעות השליטה ההגמונית לא רק בהון הכלכלי, אלא גם בהון החברתי ובהון התרבותי. ועוד לא דיברנו על הגל. מרקס הופך את התפיסה ההגליאנית, את התפיסה של הגל. בעוד הגל מציב את הרעיונות ככוח המניע המרכזי של ההיסטוריה, מרקס מציב את החומרנות ככוח המניע המרכזי את ההיסטוריה. ודאי שגם בהקשר זה העמדה המזרחית מסורתית היא הגליאנית ולא מרקסיסטית. ועוד דבר, אחד ממושגי היסוד של מרקס הוא ניכור. ניכור? מה לישראל השנייה ולתחושת ניכור? לעולם לא ניכור. תשמעו את השיר שפותח וסוגר את התוכנית הזאת. זאת ועוד, יש פרקטיקה של פולמוס שלימדוני ההוגים החרדים. נטילת הכלי של היריב כדי להשתמש בו נגדו, על פי הסיפור המקראי בספר שמואל, המספר על גבורת אבישי בן צרויה ובנייה ובן יהוידע. הפסוק אומר ככה: ויגזול את החנית מיד המצרי ויקהו בחניתו. אז זה מה שאנחנו עושים, גוזלים את הכלי השימושי הזה של החנית, ויחד איתו נאבקים פולמוסית בדיכוי. ואם לא די בכך, הרי שהגישה המאפשרת להשתמש במרקס ובגרמשי ובפוליטיקת הזהויות מסתדרת עם פרקטיקה מזרחית מקובלת. זו הרב תחומיות המזרחית הפתוחה, המסורתי המזרחי השלם, מערבב, גבוה ונמוך, מזרחי ומערבי, דתי וחילוני, לאומי ואוניברסלי. הכל טוב. אם זמר מזרחי שומע מוזיקת רוק או מוזיקה לטינית שמוצאת חן בעיניו, אז הוא לוקח אותה ומשתמש בה בלי להפעף. אם דרשן מזרחי שומע סיפור חסידי טוב, הוא לוקח אותו ומשתמש בו בחדווה. אם הרב עובדיה נשאל אם מותר לנו לקחת שירים בערבית ולהפוך אותם לשירי בית כנסת, הוא פסק שבוודאי. בהקשר זה ראוי לציין את התפיסה המתחרה החשובה, ניידים נייחים, של דוקטור גדי טאוב, ולהעיר עליה. אז מה בין ניידים נייחים לבין תיאוריית ישראל הראשונה, ישראל השנייה? שנינו בעצם מנסים להציע קטגוריות חדשות ואחרות לאור התמוססות הקטגוריות ימין-שמאל. מה שטאוב מגדיר ניידים נייחים, אני מגדיר ישראל הראשונה, ישראל השנייה. על פי טאוב, בעצם ניידים זה סינונים, זה שם נרדף, למה שאני קורא ישראל הראשונה. ניידים זה ישראל הראשונה. כותרת המשנה של ספרו, מאבקן של האליטות נגד הדמוקרטיה הישראלית, דומה מאוד לדרך שבה אני מנסח את הסיטואציה. הוא אומר האליטות נגד הדמוקרטיה, אני אומר ההגמוניה נגד הדמוקרטיה. אני לא אוהב לקרוא להם אליטה, שהם לא אליטה, הם הגמוניה. מספר הערות על נקודת המחלוקת בין ניידים נייחים לבין ישראל הראשונה, השנייה בכל זאת. ראשית, אני חושב שהניידים הם יותר הגמוניה מאשר אליטה.
ושיש חשיבות תודעתית לשינוי הטרמינולוגי הזה, לקרוא להם הגמוניה ולא אליטה. שנית, טאוב מגדיר את הניידים מאליטת ישראל הראשונה ככאלה שיכולים להסתדר בכל מקום בעולם. זו הפרזה גדולה בערכתם לעניות דעתי. הם לא יסתדרו בשום מקום בעולם כמו בישראל. את הפריבילגיות שלהם בישראל הם לא יקבלו בשום מקום אחר בעולם. אגב, דווקא לנהג מונית יותר קל להסתדר, נגיד במדינה אחרת מאשר בישראל. שלישית, גורמים מהאליטה הציונית דתית וכדומה שעברו מחנה, סותרים את המחנה המשותף הנייד. הם לא ניידים מבחינת הניתוק שלהם מהחברה הישראלית. זה לא נכון. והנה בכל זאת הם עברו מחנה, למחנה ישראל הראשונה. יש פה משהו אחר בזהות. רביעית ומרתק במיוחד לטעמי, כדאי לשים לב למחלוקת לגבי הסיבה והמסובב. על פי הניתוח של טאוב, מוקד הסכסוך הוא מאבק האליטה להטמעת המגמות הפוסט-לאומיות. המגמות הפוסט-לאומיות הללו בישראל הראשונה הן הסיבה לשנאה באליטה הזו את המזרחיים, שכן המזרחיים מזוהים כמוקד של לאומיות. על פי הניתוח שלי, מוקד הסכסוך הוא מאבק ההגמוניה על הגמוניותה. מאבק ההגמוניה של ישראל הראשונה נגד אובדן ההגמוניה הוא שגורר אותה לעמדות פוסט-לאומיות שאין במידה רבה תוצאה של אותו אובדן הגמוניה. כלומר, על פי תפיסת ניידים נייחים, הפוסט-לאומיות גורמת במידה רבה למאבק בישראל השנייה, ולעומת זאת, על פי תפיסת ישראל, תיאוריית ישראל השנייה, הפוסט-לאומיות היא במידה רבה תוצאה של המאבק בישראל השנייה. ולסיום, הערה מחויכת, באופן פרדוקסלי, מבין שנינו דווקא טאוב חוזר אל מרקס, לא במובן של תפיסת פועלי כל העולם התאחדו, אלא במובן של תפיסת ניידי כל העולם התאחדו. ובאמת יכולנו לראות, אני חושב בתקופת המחאה הגדולה שאחרי הקמת ממשלת נתניהו ב-2023, יכולנו לראות את מול עינינו איך עשירי כל העולם, במובנים רבים, עשירי כל העולם התאחדו. הרעידות הקטנות, אנחנו עוברים לכותרת ביניים הבאה, הרעידות הקטנות שבישרו על המפץ הסוציו-פוליטי הגדול. אז פוליטיקת הזהויות בפרשנות תיאוריית ישראל הראשונה וישראל השנייה היא שאפשרה לי להציר בביטחון ערב מערכת הבחירות 2020 את הפרשנות שהכתיבה תיאוריית ישראל השנייה. היא שאפשרה לי להציר בביטחון שלא יימצא שום מקום בישראל השנייה המובהקת שבו נתניהו יפסיד, שלא יימצא שום מקום בישראל הראשונה המובהקת שבו נתניהו ינצח, שמצביעי ישראל הראשונה לא יצביעו בהמוניהם לפרץ, לאמיר פרץ ולאורלי לוי. זה הגיע לסים, המפץ הסוציו-פוליטי הגדול שפקד את ישראל ב-2021. הקמת ממשלה שמאחדת כוחות שהמכנה המשותף שלהם הוא האלמנט האנטי-מזרחי עממי הבולט שבהם. קואליציה, קואליציית בנט לפיד, שמסתרעת בגבולות הדתיים יותר מפריפריאליים. זה לא מגדרה עד חדרה, אלא מפלג אליטיסטי קטן בציונות הדתית, דרך פלג אליטיסטי בימין החילוני, ועד מפלגות ישראל הראשונה האליטיסטיות הקלאסיות. הסיבה לכל ההתרחשיות הללו היא אחת, כי קו השבר חדל להיות סוגיית מדיניות של ימין שמאל, ועבר להתמקד בישראל הראשונה והשנייה, והללו מהאליטה הציונית דתית, הקבוצה הקטנה מהאליטה הציונית דתית, והקבוצה מהאליטה הנסיכית ליכודית, עברו משותפות עם ישראל השנייה לשותפות עם ישראל הראשונה, שכן סוציולוגית וזהותית הם מזדהים עם ישראל הראשונה ואין להם שום קשר נפשי לשנייה. זו תופעה מרתקת. היו סימנים פוליטיים חברתיים קטנים שאפשרו להרגיש את בועה, את מגמת תוכנית ההתכנסות למחנות על פי פוליטיקת הזהויות שגוברת על האידיאולוגיות הפוליטיות. רעידות סיסמוגרפיות קטנות, כך למשל בסיום מערכת הבחירות 2020, כשבני גנץ וחבריו מכחול לבן הלכו לרעיון ממשלת האחדות עם נתניהו, כל המערכת התיישרה במידה מסוימת על פי פוליטיקת הזהויות ובהתאם לתיאוריה. כך למשל, הגרעין הקשה של מתנגדי האחדות הפך להיות מאופיין בכך שהוא לא מזרחי באופן מובהק. זאת אחרי שעזבו אותו כל הדמויות הפוליטיות המזרחיות הבולטות והצטרפו לממשלת האחדות. גבי אשכנזי, אורלי לוי, אמיר פרץ, איציק שמולי, מיכאל ביטון, פנינה תמנו שטה. אחד אחרי השני, אישים שונים במערכת הפוליטית, פשוט מתכנסים. כל אחד למקומו הסוציו-פוליטי, הזהותי, הטבעי. לא כולם כמובן, אבל יש מספיק בשביל לזהות מגמה, או להריח את המגמה.
שתוביל לבסוף להגשמת החזית תיאוריית ישראל השנייה מעבר למצופה, מעבר למצופה ולהקמת ממשלת בנט לפיד סער מרץ עבודה. שוב התברר, אנחנו לא פועלים על פי פוליטיקת הזהויות, פוליטיקת הזהויות היא שמפעילה אותנו. התמונה הלכה והתבהרה, תרתי משמע. המאפיין של הגרעין הקשה של מתנגדי האחדות משמאל הסתמן כבהיר יותר ויותר. ומן העבר השני עלתה האפשרות, כי אכן אפשר לומר בזהירות שתמיכה בממשלת אחדות לאומית היא במובנים מסוימים עמדה מזרחית פוליטית. אולי לא צריך להיות עיוור צבעים סוציו-פוליטי כדי להחמיץ את שטף חברי הכנסת, בני העדות המזרח שלנו, כהגדרתו של בגין, שהרגישו שהם צריכים להיות חלק מממשלת האחדות ופשוט נשאבו אליה בטבעיות. אבל שווה לראות שוב את הרשימה המלאה כדי להרגיש את מבשרי המפץ של ממשלת 2021. אמיר פרץ, איציק שמולי, אורלי לוי, פנינה תמנו שטה, גבי אשכנזי, שהם מחוללי האחדות יחד עם אריה דרעי, מיכאל ביטון, הרב רפי פרץ, שהגיע לממשלת האחדות ממחוזות הציונות הדתית, אבל בלי בנט ושקד. כל אלה כאילו הופעלו על ידי כל פנימי שקרא להם לנסות לאחות את הקרע בעם. הם ביטאו עמדה מזרחית והלכו אל ממשלת האחדות. ועלתה עוד נקודה מרתקת מטרימה כבר אז. אפשר היה לשים לב למנהיגים בכירים בצמרת האליטה המתנחלית שהתייצבו לצידו של גדעון סער ערב בחירות 2020 במאבק להחלשת מנהיג הימין נתניהו. הרי היה ברור שאין לסער סיכוי לנצח, והוא רק מחליש את נתניהו לקראת המערכה האמיתית מול גנץ. ובכל זאת, הם אנשי ימין, והם לא יכולים היו להתאפק מלחזק את השמאל ולהחליש את הימין. מדוע? כי מוקד הזהות שלהם הוא יותר ההזדהות עם ישראל הראשונה, ויש להם לא פחות מזה הסתייגות נפשית פנימית עמוקה משותפות עם ישראל השנייה. כאמור, היה אפשר לערער על הפסקאות לאל כשכתבתי אותם, וטענתי כי הן מבשרות מגמה שהולכת ומסתמנת. אני מניח שזה יותר קשה לערער על רכשי המגמה הזו לאחר הקמת ממשלת ישראל הראשונה של בנט לפיד סער מרץ עבודה, שהגשימה את החזית תיאוריית ישראל השנייה ואת החזית שבירת המבנה הפוליטי הישן ושינוי הקטגוריות הישנות. אני רוצה רגע לחזור להגדרות של ישראל השנייה, כי כמה שואלים. ההגדרה של ישראל הראשונה, אני חושב שהיא מאוד ברורה, וגם אנשים מאוד מקבלים אותה. כלומר, ברור שישראל הראשונה המובהקת, זה מה שהיה פעם מפאי ההיסטורית, מפלגת העבודה, מפלגות העבודה והיורשות שלהן בהנהגת הציבור הזה. אבל לגבי ישראל השנייה, הרבה מבקשים הגדרה מובהקת, וזו בקשה מערבית שלא מבינה את העניין הזה. ההגדרה של ישראל השנייה מוכרחה להיות הגדרה אינטואיטיבית. אנשים רוצים הגדרה מוחלטת. אבל אני מציג בדרך מזרחית אינטואיטיבית, לא מוחלטת. כיוון שאין פה משהו מוחלט, וגם כיוון שבסופו של דבר הרי המטרה היא לא להפריד בין ישראל הראשונה לשנייה, אלא לסנטז ביניהם. לכן זה לא באמת חשוב. אבל בכל זאת אני רוצה להגיד. אז מי נכללים בה בישראל השנייה? עצם השימוש במושג ישראל השנייה מבהיר לפני הכל שלא מדובר בעניין הדתי מובהק, במובן, כמובן שהיסוד הדתי הוא מרכזי. אבל אם זה היה רק עניין הדתי, הייתי נוקט במושגים מזרחים אשכנזים, ולא במושגים ישראל הראשונה, ישראל השנייה. אלא שמדובר לעתים לאו דווקא בעניין של ארץ מוצא, אלא בעניין של נקודת מוצא. ואם לא די בכך, הרי שיש תופעה של מוביליות וניידות והגירה מתמדת, בעיקר צריך לומר, מישראל השנייה לישראל הראשונה. ובכלל, איך תגדיר מעמד? גדולי ההוגים שעברו קולמוסים בניסיון הזה. אבל בשורה התחתונה, ישראל השנייה במובן הכי צר, בליבה שלה, שסביבה נבנים המעגלים הנוספים, מופיינת כך. אני אומר עכשיו, מה הלב? מה המעגל הפנימי, הלב של ישראל השנייה? מרחב עם מובהקות הדתית מזרחית, מרחב עם דיכוי סוציו-אקונומי מובהק, כן, לעוני יש צבע, מרחב עם כבוד מובהק למסורת ולמשפחה, ומרחב עם כבוד מובהק ללאומיות ולמדינה ולציונות. לארבע ההגדרות האלה יש להוסיף את הגדרת העל המסכמת ופותחת השורות לעוד ועוד מצטרפים שכל ניתוח של תפיסת ישראל השנייה מעלה. מרחב של ישראל השנייה הוא מרחב עם העדפה ערכית מובהקת של היסוד, הזהות והאינטרס הכללי, הלאומי והיהודי, על פני האינטרס הפרטי, הדתי והמעמדי. חובה להדגיש, אלה ארבע הגדרות הליבה של ישראל השנייה. כמובן שיש עוד מעגלים
של ישראלים רבים שאינם עונים על ארבע הגדרות הבסיסיות לאל, אלא חופפים חלקית, ואפילו רק לאחת מהן, אבל הם חלק מישראל השנייה. הם חלק מישראל השנייה בפועל, בזהות, בתודעה העצמית, בהזדהות, בחוויה, בהרגש, ולעיתים פשוט בסולידריות שלהם. המעגל הפנימי שעליו אני מדבר, שהוא נוסחת הזהות הערכית, מבשר את הבשורה המתוקה, ושהוא גם מוקד הכוח האלקטורלי והמוסרי של המחנה, זו המזרחיות הפריפריאלית, העממית, המסורתית, הציונית, הלאומית, המתונה, השמחה, המשפחתית, המצויה תחת דיכוי. זה הבסיס, זה המעגל הפנימי. הוא מוקד הכוח, גם האלקטורלי וגם המוסרי. והוא גם מבשר הבשורה וההצעה המפייסת לחברה הישראלית. אבל סביב המעגל הזה, יש כמובן מלא מעגלים נוספים שחופפים חלקית, על בסיס חלק מהקריטריונים, או אפילו על בסיס רק אחד מהם, ושייכים גם הם לישראל השנייה. עד כאן להיום, נסיים ונדגיש שוב ושוב, ישראל השנייה היא ציונית, היא לאומית ויהודית, לפני שהיא עדתית ומעמדית. יאללה, שבת שלום, אהבה.